טוב, ערב טוב. נושא הערב, נושא מרכזי מאוד ביהדות, נושא חשוב מאוד, והוא קצת קשור לנושא המקור האנטישמיות, קצת דומה לנושא שדיברנו עליו, מה הסיבה שאנשים סובלים בחיים, זה גם דומה קצת לנושא שעוד נדבר עליו, שמה יש גלות, למה עם ישראל גלה מארצו. השם של הנושא זה מדוע העם היהודי סובל. ואני מבטיח לכם שמי שבאמת מקשיב טוב לנושא יקבל הרבה תשובות לכל מיני שאלות שהיו לו פעם. בכלל, מה קורה, מדוע באמת אנחנו מתקשים היום בארץ, מדוע סבלנו באירופה, בגולה, בכלל, מדוע העם היהודי סובל. מאז ומתמיד מי שקורא את ההיסטוריה רואה סך הכל סבל. פה ושם, בתשקוט הארץ 40 שנה, מי שלמד את התנ"ך, פה ושם יש פה קצת מנוחה. אז מה זה? איזה גורל יש לנו? סבל. אבל מי שבאמת מעיין בהיסטוריה, מההתחלה, מאברהם אבינו, לא רק שהעם היהודי סובל, אלא הוא גם ידע שהוא יסבול. מה נאמר לאברהם אבינו? ועינו אותו. 400 שנה, הקדוש ברוך הוא כבר מודיע לו שיהיה לו קשה. לא רק שיהיה לו קשה, אלא גר שבא להצטרף אלינו, רוצה, חושב ברצינות להתגייר, דבר הראשון שאומרים לו, מה פתאום אתה חושב על זה? אתה משוגע? הלא זה עם שסובל, רודפים אותנו. מדוע אתה בכלל חושב על הכיוון הזה? מה יהיה לך מזה? יותר טוב שתישאר גוי. סך הכל יש לך שבע מצוות בני נוח, ואם גוי באמת מקיים שבע מצוות בני נוח, והוא מקיים אותם כי השם ציווה, יש לו חלק לעולם הבא. בשביל מה לך להיות יהודי? 613 מצוות, עם שסובל, עם שרוטפים אחריו. מה אתה? זאת אומרת, למה חשבת? וכך באמת בודקים אותו. כל הסיבה שאנחנו אומרים לו את זה, זה קצת לנסות לראות אם הוא באמת רציני, כי אנחנו לא מתלהבים מזה שבאים גויים ומתגיירים. לא מחפשים את זה. העם היהודי הוא לא מיסיונר. הפוך, אנחנו מעדיפים שלא. ואם אתם תמהים גם על מדוע סך הכל אחרי כל כך הרבה שנים אנחנו 15 מיליון פחות או יותר, היינו צריכים להיות יותר ממיליארד, יותר מהסינים, אנחנו יותר קדומים לסינים, אז גם כן זה מסיבה שאנחנו סבלנו ורדפו אותנו וטפחו בנו והיו בנו הרבה הרבה שעות, לא רק השואה האחרונה. אנחנו סבלנו את חורבן בית ראשון וחורבן בית שני, ומי שלא יודע, מי שאין לו מושג, אתם יודעים שמיליונים הלכו לנו. בחורבן בית ראשון ובית שני, לא אלפים, מיליונים. חלק מהעם באמת גלה מארצו, אבל חלק גדול מהעם נהרג בארץ. אז זה לא פעם ראשונה שיש לנו שואה. אז בגלל כל השואות, בגלל כל הצרות, גם היום אנחנו 15 מיליון. יש גם קצת התבוללות, אבל זאת לא הסיבה העיקרית. זה הצרות פשוט, הצרות שסבלנו ועברנו במשך כל ההיסטוריה. עכשיו, הסבל של העם היהודי הוא שונה מסבלו של האדם הרגיל, שעליו דיברנו. מי שזוכר, מי שהיה פה, סבל של אדם פרטי יכול להיות מכל מיני סיבות. זה יכול להיות מהמזל שלו, זו החבילה, כמו שאומרים באיש, הפקלה שלו. הוא נולד עם פקלה, זאת אומרת, החבילה, זה מה שהוא צריך לעבור, ולמה קשור החבילה הזאת? לגלגול קודם, זה תיקון. יש חשבון מדוע האדם צריך לעבור מה שהוא עובר. יש גם כן עניין של אבון, יש כל מיני חשבונות של בורא עולם, מדוע האדם הפרטי סובל. אבל העם היהודי הוא שונה לגמרי. אין פה עניין של מזל. הפוך, רבנו בחיה, אולי שמעתם עליו, אחד המפרשי התורה היותר מוכרים, מסביר את מאמר חז"ל שאומר אין מזל לישראל, אולי שמעתם, לא שאין מזל, יש. לכל יהודי ויהודי יש מזל, אלא אנחנו יכולים להתגבר עליו, על ידי תשובה ותפילה וצדקה. אז מה הכוונה אין מזל לישראל? אין מזל לעם ישראל. עם ישראל כעם הוא מעל המזלות. לכל אדם ואדם, לכל יחיד ויחיד, יש לו את המזל שלו, וגם עוד לפני שהוא מחליט להיות צדיק ורשע, כבר נקבע מראש איזה מין מזל יהיה לו, בלי שום קשר למעשים שלו. הוא יכול להיות צדיק גדול, אדם טוב, לב, אבל הוא נולד משום... מאיזה סיבה שאנחנו לא יודעים, עם מזל כזה, מזל מסוים. יהיה עני, יהיה עשיר, יהיה חולה, לא משנה. זה מזל שנקבע מראש לפני שהחליט להיות צדיק או רשע. אבל העם היהודי, ההתנהגות איתו היא מהשגחת הבורא, ישירות. הקדוש ברוך הוא תמיד מאותת לנו
אם לא על המקום, אז תוך זמן קצר שאנחנו בסדר או לא בסדר. כלומר, הוא לא נותן לנו הרבה זמן. הוא מיד אומר לנו בדרך שלו, שמשהו במעשים שלנו לא מקובל אצלו. אנחנו לא שומרים על התורה, אנחנו עושים דבר שהוא נוגד את התורה, ולכן הוא חייב להזהיר אותנו, הוא חייב לאותת לנו. מדוע? כי הוא לא רוצה שנתקלקל. הוא לא רוצה שנדרדר. הקדוש ברוך הוא לא יכול להרשות לאומה שלמה להתאחד מהעולם, כמו הסינים, כמו היוונים, הפרסים. הסינים למעשה עדיין נמצאים, אבל האימפריות הגדולות היו, קמו, עשו מה שעשו ונעלמו. העם היהודי עדיין נמצא, כי הקדוש ברוך הוא לא מעוניין שהעם הזה ייעלם. אז לכן הוא חייב ליישר אותנו, הוא חייב להזהיר אותנו, הוא חייב לאותת לנו. והצרות, המכנה המשותף של כל הצרות, תדעו לכם, זה רק בגלל שמלמעלה אומרים לנו שמשהו לא בסדר איתנו. איך יודיעו לנו? פעם היה לנו נביאים, היו מזהירים אותנו. פעם היה גם כן בת קול, אחרי שפסקה הנבואה מישראל, היו מודיעים לעם ישראל בכל מיני דרכים, היו אורים ותומים לכהן הגדול, בכל מיני דרכים. אתם יודעים שהיה אפשר לראות בבית ראשון כל מיני סימנים אם הקדוש ברוך הוא מרוצה מאיתנו או לא. היה שעיר לעזאזל, אולי שמעתם, ביום הכיפורים, חלק מעבודת היום הכיפורים שהיו שולחים שעיר לעזאזל, הכוונה למדבר, והיו זורקים אותו מאיזה הר גבוה. פרשה שלמה, אין לנו את הזמן להיכנס לזה, מה זה אומר, אבל את העז, את השעיר, היו זורקים. והוא היה מת, היה מתרסק. היו קושרים עליו חוט שני, חוט אדום. וגם היה עוד חוט בבית המקדש. אם האבונות היו מתכפרים, אם בורא עולם היה מרוצה מאיתנו, האדום היה נהפך ללבן. היה משנה צבעים. היה בזה סימן שהקדוש ברוך הוא קיבל את התשובה שלנו. בתוך קודש הקודשים היו כרובים, שמעתם על הכרובים? עם הכנפיים על הארון. אם הם היו מתחבקים אחד קרוב לשני, זה היה סימן טוב, כאילו הקדוש ברוך הוא כביכול מחבק אותנו, רוצה בנו. ואם הם היו מתרחקים, וזה לא היה בו מנוע, זה לא מנוע, זה היה מהשמיים. אם הם היו מתרחקים, סימן שהקדוש ברוך הוא לא מרוצה מאיתנו. על המזבח היה אש, המערכת. אם היה לו דמות של אריה, הלהבה, זה היה סימן טוב. דמות של כלב, סימן לא טוב. כלומר, העם היהודי יכל לראות כל מיני סימנים אם הקדוש ברוך הוא מרוצה או לא מרוצה. מי שבאמת היה אכפת לו, מי שהיה מתבונן בזה. אבל בתורה כבר כתוב מראש, בתורה מזהירה וחוזרת על זה כמה פעמים. אם תראו שיש לכם בעיות, תדעו לכם שזה לא מקרה, שלא סתם שונאים אתכם. יש פה סיבה. אני לא מרוצה. ואיפה תראו את הבעיות? באיזה תחומים? בתחום הכלכלה, בתחום המזג אוויר, ובתחום ביטחון המדינה. כלומר, בתחום הכלכלה, אם הכלכלה לא פורחת, יש הבטלה, יש כל מיני בעיות, זה לא בסדר. יש בעיה במזג אוויר, מה הכוונה? אין מים, אין גשם. תראו מה שהולך היום בכנרת. מישהו בכלל יודע מה היום הולך בכנרת? שמעתי שאפשר להיכנס עם מכונית וללכת מסביב ב-15 או 20 מטר, נכון, מהחוף, הכל אבן. ירד המפלס. מה זה? זה סתם ככה? בגלל ש... מה, שותים כל כך הרבה בארץ ש... לא, פשוט אין מספיק מים שנכנס לכנרת, מכל המקורות. מה זה? מה? בטח שזה משפיע, אבל ברגע שיש מחסור בגשם, זה כתוב בפרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלכו, יהיה לכם גשם בזמן. דרך אגב, אתם יודעים מה זה גשם בזמן? מה זה גשם של ברכה? מה זה? הכמות, לא יותר מדי בבת אחת. מה עוד? הזמן, בעונה שלו. מה עוד? כשזה יורד בלילה וזה לא מפריע. נכון? זה הכי טוב. ולא רק כל לילה, בליל שבת, ובכלל, אנחנו לא חושבים לצאת לעבודה למחרת. פעם היה להם בוץ בדרכים, היה קשה. היום יש לנו יותר בטון וכדומה, אבל זה סימן של גשם של ברכה, גשמי ברכה קוראים לזה. ואם אין בכלל גשם, זה לא פשוט. זה אומר שמשהו לא בסדר איתנו. אז תמיד ידענו, יכלנו לדעת מי שהיה באמת מתבונן, רק מתבונן, ומה שקורה לעם היהודי, היה יודע, הקדוש ברוך הוא מרוצה מאיתנו או לא מרוצה מאיתנו.
כתוב בנביאים למשל, הוי אשור שבט אפי. דיברנו על כך שבתחום הכלכלה, בתחום המזג אוויר, בתחום הביטחון, יש לנו מלחמות, בעיות עם פלסטינאים, עם ערבים, עם אשור, עם הבבלים. הוי אשור שבט אפי. מה זה הוי אשור שבט? אומר הקדוש ברוך הוא, דרך הנביא, אשור זה שבט, זה המקל שלי, אני משתמש בהם כדי לקוט בכם. הם לא סתם יום אחד התעוררו, הולכים לישראל, הולכים לכבוש את הארץ. מה פתאום? נבוכדנצר מעצמו לא היה בא לכבוש את הארץ. הוא לא חלם על זה בכלל. הקדוש ברוך הוא הכניס לו את זה בראש, לך תחריב את הבית שלי, הוא ממלא שרוף. היכל שרוף שרפת, זה לא אתה, אל תחשוב, אבל לך תחריב, לך תגמור עם זה. המצרים עינו את היהודים, השפילו אותם, שעבדו בהם, ונכון שהם נענשו. הגויים יענשו ויקבלו את העונש שמגיע להם על זה שרדפו אותנו, גם אם הם שליחים בידי השם. זה נכון שהם שליחים בידי השם. אבל זה לא אומר שהם חייבים לעשות את העבודה השחורה, שיבוא מישהו אחר ויעשה את זה. כתוב בספרים למשל שהמצרים קיבלו את מה שקיבלו, את המכות, בגלל שהגזימו. רק בגלל שהגזימו. אם הם היו ממלאים את התפקיד שלהם, היו עושים בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא ביקש מהם, רק לשעבד בעם היהודי, לא היו מקבלים מכות. עשר המכות לא ידעו, זאת אומרת, הם הגזימו. כלומר שבבחירה החופשית שלהם, הם החליטו לעשות יותר מעל ומעבר למה שמבוקש מהם. פרעה למשל זרק ילדים קטנים, תינוקות, בתוך היאור, שחט אותם, נכון? זה הוא לא אמר לו לעשות, זה הוא כבר הגזים, הוא עשה מעצמו, נכון? אז הם עשו כל מיני מעשים מעצמם, ועל זה הם נענשו. אם הם סך הכל היו עושים את ציווי השם לשעבד בעם היהודי, כי זה רצונו, לא היו נענשים, לפחות לא היו מקבלים מכות. אז אנחנו יודעים דבר אחד, חלק מהנבואה על אחרית הימים, שזה הזמן שלנו, זה שתבוא נקמה על כל הגויים. כל סנטימטר מרובע באירופה למשל, רווי מדם יהודי. איפה שלא יהיה, בין אם זה בספרד, בין אם זה באיטליה, גרמניה, פולניה, איפה שלא תלכו, גירשו אותנו משם, כמעט מכל מדינה באירופה גירשו. אנשים רק יודעים על גירוש ספרד. אתם יודעים שפעם או פעמיים גירשו אותנו מאנגליה? אנשים לא יודעים את זה. מאנגליה! ועד היום! אתם יודעים שעד היום יש בחוקה האנגלית שאסור ליהודי לגור באנגליה? לא יודעים את זה. זה בחוקה שלהם. הם פשוט לא מיישמים את זה. הם לא לוקחים את היהודי וזורקים אותו. אבל זה עוד נמצא. הם עדיין לא החליטו למחוק, לבטל את הגזירה הזאת. נתנו להם עד לא מזמן, לא נתנו להם להיכנס בכלל. לא יודעים את זה. לפני בערך 200 שנה, 180 שנה, לא נתנו להם בקלות להיכנס. נכון. בגלל זה, נכון? כן, בטח. הם לא אוהבים אותנו, כן. אז אנחנו סבלנו כמעט אצל כולם. אולי גם באלבניה, רק לא ידוע לי. אבל כמעט בכל מקום באירופה, הנכון שהיו חסידי אומות העולם, וכל הכבוד, ומגיע להם באמת הרבה שבח, אלה שהיו בהולנד או בדנמרק, חסידי אומות העולם, ובאמת היה גם בפולין אפילו, אני בטוח שהיה גם כן ברוסיה, בכל מיני מקומות בודדים, שבאמת הצילו יהודים, או מסור אפילו את נפשם עבור היהודים, אבל זה בודדים. מדובר פה על עשיו. עשיו, חלק גדול מעשיו נמצא באירופה, זה מלכות אדום, ולפי המסורת שלנו יבוא יום והם יקבלו נקמה מהשמיים, כי זה מה שמגיע. נקמה זה לא דבר רע אם זה בא מאלוקים. האדם עצמו לא יכול לנקום, כי הוא אף פעם לא יוכל לנקום 100%. והדוגמה שהכי אהובה עליי בעניין של הנקמה, זאת הדוגמה הבאה. תארו לעצמכם, ראובן רצח את שמעון, בסדר? שמעון יש לו 10 ילדים, אז עכשיו יש 10 יתומים ואלמנה. עכשיו, מה נעשה לראובן? נהרוג אותו, עונש מוות מגיע לו, אבל הוא רווק. לא, רגע, רווק. האם נוכל לנקום בו? איפה אשתו האלמנה? איפה היתומים? התמונה לא שלמה. ומה אם אחד הרג 10? או מאה, כמה עונש מוות תטיל עליו? האדם לא מסוגל לנקום 100%, כי נקמה אמיתית, הכוונה זה ליישר, זה להביא לאיזון, זה לא סתם נקמה בתור שאני רוצה לנקום, כי אני מצטער על כך ואני רוצה להחזיר לו מה שהוא עשה לי. נקמה אמיתית זה אל נקמות השם, הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק לתת לאדם מה שמגיע לו, בדיוק, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. הקדוש ברוך הוא יכול לדעת 100% מה להחזיר ואיך להחזיר, עין תחת עין, האדם לא מסוגל לעשות. אז לכן כשיבוא הזמן, הקדוש ברוך הוא יש לו חשבון ארוך עם כולם,
והוא נותן לכל אחד מה שמגיע לו. אין סתם שיטפונות בחינם, אין רעידות אדמה בחינם. כל מה שקורה בעולם זה הכל בהשגחה. אז לכן, העם היהודי תמיד יכל, אם הוא אכן רצה, להתבונן במה שקורה מסביבו ולדעת אם הכל בסדר או לא. אבל, בכל זאת, הקדוש ברוך הוא תמיד ישיר מקום לבחירה חופשית. כדי לטעות, אולי זה בכל זאת מקרה, אולי בכל זאת אני יהודי או עושה רושם, היהודי צריך באמת להיזהר, לא לעשות רושם יותר מדי, ולא להבליט את הכסף שלו ואת העושר שלו, כי אז הוא מביא על עצמו אנטישם. ואנחנו בזאת השם נדבר על זה כשנגיע לזה, מדוע שונאים אותנו הגויים. היום אנחנו מדברים על מדוע אנחנו סובלים בכלל. אז הקדוש ברוך הוא תמיד ישיר מקום לבחירה חופשית, שהיהודי יחשוב שאולי זה בגלל סיבה אחרת. כי אם הכל היה ברור 100%, אז כולם היינו חוזרים בתשובה, ואין בחירה. אז תמיד יש מקום לבחירה חופשית. ואני אתן לכם דוגמה קלאסית של בחירה חופשית, שמופיע בתנך, שבאמת הכל נראה ורוד ויפה, ולא יודעים מדוע המצב כל כך טוב יחסית, למרות שישנם עובדי עבודה זרה. אתם יודעים שתקופה ארוכה מאוד, העם היהודי היה עובד עבודה זרה. היה להם גם את האלוקים, אבל היו פוסחים על שתי הסעיד, גם את זה וגם את זה. מישהו פה זכו לו את השם אחאב, נכון? אחאב מלך ישראל. בזמנו, עובדי עבודה זרה, איזבל אשתו גם כן, ישמע כן היא, איזבל, זבל. ככה היא הייתה האישה הזאת. והיא עשתה לו באמת בעיות, עשתה לו באמת בעיות. היא זאת שהסיתה אותו. אחאב ואליהו הנביא, תארו לעצמכם, נפגשים עכשיו בבית לנחם אבלים. את מי באו לנחם? את חיאל. שמעתם על חיאל? חיאל ניסה לבנות את יריחו. ומה כתוב על מי שיבנה את יריחו? מי שרק ינסה לבנות את יריחו. הלוא יריחו הפילו, נכון? העיר הזאת נפלה כשכבשו את הארץ, ואז יהושע קילל מי שינסה לבנות את יריחו. שישאר ככה לתמיד. מי ניסה בכל זאת לבנות את יריחו? אחד שקראו לו בשם חיאל. ומה הכללה אומרת? שברגע שהוא רק יתחיל, ילך לו ילד, ויבוא הזמן של חנוכת הבית, שכבר ישים את הדלת, ילך לו עוד ילד. זאת אומרת, כל הילדים שלו ילכו. אז אפשר לחשוב, אחרי שהילד הראשון הולך, אדם מרים ידיים, ומודה, ומתוודה, ומתחרט. לא, הבן אדם הזה הלך ואיבד את כל ילדיו. אז אליהו הנביא ואחאב נפגשים בפעם האחרונה, זאת אומרת, כשהילד האחרון שלו הלך, של חיאל. ואחאב שואל את אליהו הנביא, תגיד לי, יש לי שאלה אליך. מי יותר גדול, הרב או התלמיד? אומר לו אליהו הנביא, הרב יותר גדול מהתלמיד. אז למה הכללה של הרב לא התקיימה, והכללה של התלמיד כן התקיים? הכללה של יהושע, התלמיד של משה, התקיימה. שכל הילדים של אלה, של זה, שינסה לבנות, ילכו, ימותו. זה התלמיד. ומה הייתה הכללה של משה רבו שלא התקיימה, שאם ילכו נגד התורה, השמיים יהיו שם נחושת. כלומר, לא יהיה גשם. וברוך השם, אתה רואה שיש גשם. הבנתם את השאלה שלכם? רק רגע, הכללה של הרב של משה רבנו לא מתקיימת, כתוב בתורה. אם לא תלכו על פי חוקות התורה ולא תקיימו את המצוות, לא יהיה לכם גשם וכדומה. יש. באותו רגע נשבע אליהו הנביא שלא יהיה גשם, 3 שנים. כך, באמת לא היה, ברגע שהוא נשבע, הוא כעס, אליהו הנביא היה מקנה אלוקים, וככה לא יהיה גשם. וכמובן זה הכעיס אותם עוד יותר, את אחיו ואת כל אלה שהלכו ועבדו עבודה זרה. אבל מה לעשות, אליהו הנביא קילל, הקדוש ברוך הוא קיבל, ולא היה גשם. אבל רק רגע, בואו נחזור באמת לשאלה, לא קיבלנו תשובה. ככה הייתה הכללה. ככה הייתה הכללה. שיראה. כל העם וכל האזור נפלו, לא רק המלאכים. על מי אתה מדבר עכשיו? על הגשם? על מחסור הגשם? כן, אליהו הנביא באמת כעס, ואמר, אתה צודק, אתה רוצה לראות שבאמת הכללה תתקיים, אז זאת אומרת שהיא לא מתקיימת. בוא תראה שהיא כן מתקיימת, והנה אין גשם פתאום. אבל בוא נענה על השאלה. רגע, אבל זה הנקודה. אם אין גשם בכל האזור, המלך, שהוא המלך, תמיד יהיה לו מה לכתוב. אבל שאר העם, שמסביבו, הוא זה שסובב. אבל גם הוא סובב, גם כולם סובלים ברגע שאין גשם. אז אולי יש לו עוד קצת מה לכתוב. כלומר, זה לא היפה. אבל זה סבל, זה סבל עבור כולם. אבל עוד לא ענינו על השאלה של אחאב. איפה באמת הכללה של משה? מדוע באמת לא התקיימה?
נכון שאליהו ביקש והיא התקיימה. התשובה היא שהיה אז אחדות בעם. למרות שהם היו עובדי עבודה זרה, הם היו מאוחדים, כתוב שהם לא דיברו לשון הרע, ביניהם הם היו בסדר. וברגע שיש אחדות בעם, אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא כביכול לא נוגע בהם. אפילו הם עובדי עבודה זרה. לא נוגע בהם, לא מעניש אותם. לפחות בטווח הקרוב. מאוחר יותר הוא כן, אבל בטווח הקרוב הוא לא נוגע בהם. למה? כי האחדות מכסה על הכל. וכך כתוב פסוק מפורש במשלי, שנאה תעורר מדנים, ועל כל פשעים תכסה אהבה. ברגע שיש שנאה בין אנשים, זה מעורר תמיד מדנים. תמיד יש ביניהם פייטס, מדנים, רבים אחד עם השני. שנאה, כי אחד שונא את השני. ועל כל פשעים תכסה אהבה. אם ישנה אהבה אמיתית בין איש ואשתו, בין שני חברים, על כל פשעים תכסה אהבה. הם מתעלמים, הם מכסים על החולשות ועל הבעיות. הם לא דווקא מבקרים את השני, אתה לא בסדר, אתה כזה ואתה כזה, כי על כל פשעים תכסה אהבה. אהבה אמיתית מכסה, מתעלמים, כאילו אני לא רואה. הקדוש ברוך הוא גם כן, כאילו, כביכול מתעלם מכל מה שנעשה לא בסדר, כי יש פה אהבה ויש פה אחדות. ולכן היה גשם, לפחות אז היה גשם, כאילו הכל המשיך. וזה לאפשר שיש קצת בחירה חופשית. שלא תמיד הוא בא, הנה, אין גשם, חזרתם לקיים, יש גשם. ורוצה שתהיה קצת בחירה חופשית, שיחשבו, טוב, לא קרה כלום. חילל את השבת ההוא, לא קרה לי כלום. לא נהרגתי בתאונת דרכים למחרת, אז האדם חושב, בסדר. כתוב שמות יומת, מחלליה מות יומת, האדם יכול לחשוב, טוב, בוא ננסה, אבל אסור לנסות, כי יש לו כל מיני חשבונות. אולי הוא יודע שאתה תחזור בתשובה בעוד כמה שנים, אולי הוא יודע שיהיה לך ילד, ממש ילד טוב מאוד, אז הוא לא רוצה לקחת אותך מהעולם הזה, נכון? יש לו כל מיני חשבונות מדוע הוא לא נוגע באדם מיד. אחת הסיבות זה האחדות בעם. ברגע שישנה אחדות בעם, כתוב בתורה שאחד מאיתנו ירדוף אלף. והסיפור הזה חזר על עצמו במלחמת ששת הימים, וגם במלחמת יום הכיפורים, טנק אחד, או שלושה טנקים של קהלני, אני חושב שזה היה, נכון? לא רק שהשמיד, הם כאילו נעצרו, הם לא, משהו לא בסדר, משהו, מה, למה הם לא מתקדמים בכלל? אף אחד לא הבין, זה הכל היה בהשגחת אלוקים, מה זה? אבל, אם זה ההפך, כשאנחנו לא באמת, באמת לא בסדר, ואין את ההשגחה הזאת, ואין את הניסים גלויים האלה, אז נאצי אחד מוביל אלף יהוד, קצון לטבח, והם בכלל לא מתנגדים. ראית דבר כזה, יהודים שלא התנגדו? יהודי שלא התנגד? אני יכול לחשוב, מקסיקני לא מתנגד, פולני לא מתנגד, אבל יהודי שלא התנגד, אלו כמה פעמים כן התנגדנו, מה זה מצדה, מה זה בר כוכבה, מה זה ביתר? לא משנה. לא רק תקופה אחרת, ברגע שאין לנו את אין לנו את האומץ, זה סימן שנחלשנו, בכלל נחלשנו. זאת אומרת, מלמעלה מחלישים אותנו. זה לא שהיהודי נחלש מרעב או מסיבה אחרת, פשוט כאילו מלמעלה מחלישים אותו, הוא מאבד את האומץ. כן, רצית לשאול משהו? שהכל יהיה דברו. בינתיים לא עושים. אני למדתי בסנהדרין. כן. שדור הפלגה. פלגה, כן. כן. אז הם שחוטאים שעובדים עבודה זרה. כן. בטח, כן, אני רק אומר שלפעמים הקדוש ברוך הוא לא מעניש מיד על המקום, זה מה שאני אומר, זה לא יקרה מחר, מוחרותיים, זה בטח, בוודאי בסופו של דבר זה חייב לקרות. הקדוש ברוך הוא ערך אפיים. מה זה ערך אפיים? יש לו הרבה סבלנות, אני אתן לו לחזור בתשובה, אני יודע שבעוד 20 שנה הוא יחזור, בשביל מה לי לקחת אותו עכשיו? עכשיו הוא עושה כל מיני שטויות, אבל כדאי לי שהוא יחזור בתשובה. אז לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לו, ולאחר מכן, בגיל יותר מאוחר, הוא גובה את החשבון, את החוב. אז כל הסבל של העם היהודי, כל הסבל תמיד היה בהשגחה פרטית, לא סתם, ועד כדי כך בהשגחה פרטית, ועד כדי כך הדבר היה ברור, שגם הגוי הסתכל על זה כדבר פלאי. וזה מה שאומר ישעיהו הנביא, מי נתן למשיסת יעקב? מי זה שנתן ליעקב? מי זה שנתן שיהיה דבר כזה, שכולם משסים ביעקב, כולם הולכים אחריו, זה אנחנו שחטאנו לו. כלומר, הגוי יראה בזה דבר לא מובן, איך זה שכולם הולכים אחריו, כולם רודפים אותו, כולם רוצים להרוג אותו, מה יש לו? מה יש להם ממנו? זה הכל דבר, זה הכל מהשמיים. אבל למרות הכל, מה כתוב במצרים? כאשר יענו אותו, נו, מישהו זוכר? כן ירבה וכן יפרוץ וכן ירבה, נכון?
למרות הכל, למרות כל העינויים וכל הסבל שהיה לנו, לא עזר להם שום דבר. העם היהודי שורד. גם זה בהשגחת האלוקים. מי היה יכול להחזיק מעמד אחרי הכל? נכון? אז אחרי כל העינויים זה מה שקרה. המדרש אומר, שאומר הקדוש ברוך הוא, החיצים שלי, חיצים, קלים, נגמרים, עליהם, על העם היהודי, אני אזרוק עליהם חיצים, חיצים, חיצים. החיצים ייגמרו, אבל הם לא ייגמרו. כמה שאני אזרוק עליהם, באמת אני אזרוק הרבה, וזרק הרבה, הם ייגמרו, אבל לא העם היהודי. החיצים נגמרים. כלומר, הקדוש ברוך הוא לא ייתן שהעם היהודי חליל וחז ייעלם. אז עכשיו נעבור לשאלה הבאה. טוב, בסדר, הבנו שהסבל זה הכל בהשגחה פרטית, וזה חייב להיות כך, אם לא על המקום, אז תוך זמן קצר, הקדוש ברוך הוא מראה לנו שהוא לא מרוצה מאיתנו, כדי שלא נתקלקל, הוא חייב להודיע לנו בכל מיני דרכים ואיתות. אבל קצת צריך להבין למה חטאו. למה באמת חטאו? ודיברנו על זה כשדיברנו על תשעה באב, איך זה שהגיעו לאן שהגיעו, וגם כן כשדיברנו על הייתכן שצדיק יכול להיכשל ולעשות עבירות. הייתכן שאדם שהוא טוב וישר מתקלקל. אז דיברנו על כך בעריכות שהדבר הזה אפשרי, כי יש דבר שנקרא יצרה. ועכשיו אני רוצה להוסיף עוד נקודה אחת. מה הכוונה יצרה? כתוב בספרי הקבלה שהטבע, שהקדוש ברוך הוא ברא בטבע הזה את הכוח שהרע תמיד ירדוף אחר הטוב. יש פה מלחמה בין הרע לטוב, בין כוחות הרע לטוב. תמיד יהיה את זה. אין שקט, אין שלום. כמו שאין שלום בין העם היהודי לערבים, אין שלום בין הרע לטוב. תמיד יש מלחמה ביניהם. הרע מנסה לרדוף אחר הטוב. אז תמיד, לצערנו, תמיד ישנם פיתויים, ותמיד יש כל מיני הזדמנויות לאדם לעשות את הדבר הלא נכון, כי זה העולם. הקדוש ברוך הוא נותן בחירה חופשית, והוא רוצה שנתמודד עם זה, ולפי זה אנחנו נקבל את השכר שלנו. מתי כן יהיה שלום בבריאה? כשיבוא המשיח ואז תתקיים הנבואה, וגר זאב עם כבש. ונמר עם מי? כן, נכון. למדת פעם, אה? מה זה גר זאב עם כבש? כזאב טבע. לא. כן. דרך אגב, יש כאלה שאומרים שזה סמלי. יש כאלה שאומרים שזה סמלי, זה מדבר על השלום שיהיה בעולם, ויש כאלה שאומרים, לא, כך זה באמת יהיה. יהיה לך זאב צמחוני. והאמת, איך אני יודע שזה צריך להיות כך? כי האמת היא שעד המבול, עד המבול כולם היו צמחוניים. גם האדם היה צמחוני. אז ייתכן מאוד שאנחנו חוזרים לבלופרינט המקורי, שכולם צמחוניים, שמה להרוג חיה, אפילו אם זה בשחיטה, כדי לאכול את הבשר שלה. לא נצטרך את זה. דרך אגב, אתם יודעים למה שלא נצטרך את זה? כי יש ברכה גם באוכל. יש ברכה באוכל שיש שפע, ויש גם ברכה באוכל שהמעט מסביע. אתה אוכל סיריאל אחד בבוקר, וזה מספיק לך לכל היום. נכון? אני יודע שיש להם בעיות במשקל, היו רוצים דבר כזה, נכון? שיוכלו פעם אחת ביום וגמר, בוא נשכח מכל הסנאקס ומכל הדברים הטעימים. אבל מה נעשה? אנחנו תמיד אוהבים לאכול משהו. אין ברירה אחרת. אבל ככה זה יהיה. יהיה לנו ברכה שהמעט יספיק לנו. אבל שהזאב גר עם הכבש, יש לזה גם כן משמעות. שיש שלום בבריאה. בכל הבריאה. גם בין אלה שהם אויבים אחד לשני. הזאב והכבש. בין הרע לטוב. למעשה לא יהיה רע בעולם. אז לכן יש שלום. יש שלום בכל הבריאה. ולכן הנביא אומר, וגר זאב עם כבש. כלומר, אפילו בדבר הזה אתה תוכל לראות שיש שלום. ואז לא יהיה צורך בחופש הבחירה. אז יהיה פחות חופש הבחירה. זאת אומרת, אז החופש הבחירה יהיה יותר מוגבלת, כי הדברים יהיו יותר ברורים ממה שהיום, ולכן אז יהיה אפשר לחזור בתשובה. זה יהיה מאוחר מדי, כי הדברים יהיו יותר מדי ברורים. כן. עוד דבר שחשוב לנו לדעת, שקרה בספרד, וגם קורה היום, הנוחיות, החומר, בגלל שאנחנו כל כך, ברוך השם, נוח לנו ולא כל כך סובלים ולא כל כך קשה לנו. דרך אגב, מישהו פה יודע איך היה נראה תשעה באב לפני 100 שנה בארץ, או בשירז, או בקרקוב, לא משנה, בכל עיירה גדולה בעולם, איפה שהיו יהודים, תשעה באב באמת היו בוכים. בחוי, נכון? נכון? איפה ראיתם היום תשעה באב כזה שכולם בבית הכנסת בוכים?
גם אחד לא תמצאו בוכה. לא, באמת. כן. למה מושב סקנים? כן, נעלי תמלות ביום כבר. כן, ככה צריך להיות. כן. אבל יש עכשיו דרנית. כן. שכשעה באב מסיימים אותה עם תפילת, בעצם תחילת ימי המשיח, תחילת הגאולה. טוב, למעשה אחרי האבל באה נחמה. נחמו נחמו עמי, זה מה שנקרא בתורה, בהפטרה של השבועות הבאים, שלאחר החורבן ישנה נחמה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, וכפי שרבי עקיבא פעם טייל עם החברים שלו, בערך 100 שנה לאחר חורבן הבית, אולי קצת פחות, והם ראו את השרידים, ראו את החורבן, ראו עוד אבנים, וכולם התחילו לבכות, והוא מחייך, שואלים אותו, כבוד הרב, מדוע אתה מחייך? והוא שואל אותם, מדוע אתם בוכים? מה זאת אומרת מדוע אנחנו בוכים? אנחנו רואים את החורבן. הנה, אנחנו רואים את זה עדיין. לא נבכה, שועלים הולכים בו. והיום גם כן לא נבכה, שיש מסגד על מקום שהיה עומד בית המקדש. אז אמר רבי עקיבא, אתם עכשיו תבינו מדוע אני חייך. אם כל הנבואות הקשות התקיימו, אני עכשיו יודע שגם הנבואות הטובות והנחמות התקיימו. נכון? אם כל הרע התקיים, החורבן בא... אז בוודאי ובוודאי שכל הנבואות והבשורות הטובות, שגם ניבאו הנביאים מראש, גם זה יתקיים. ואנשים ממש, אני תמיד אוהב לחזור על זה, באמת לא שמים לב מה שקורה היום בארץ. אתם יודעים מה זה 6 מיליון יהודים כבר נמצאים בארץ ישראל? אני לא, זה דבר שממש מרגש אותי, כי לפני 100 שנה לא היה דבר כזה. ומה זה? והנוצרים התחילו לקלוט, כי זה נגד מה שהם תמיד האמינו, שהיהודי לא יחזור לארצו. והנה הם רואים שהנבואות מתקיימות, מתגשמות, ממש. כך, כמו שכתוב, איפה שמענו דבר כזה שעם מפוזר בכל העולם, יחזור לארצו. ובכלל, ירצה לחזור. יש כאלה שלא אכפת להם. תדברו עם ארמני שנמצא בגלנדל. אתה רוצה לחזור לארמניה? אולי בקיץ לאיזה חופשה של שבוע. לבקר. מה זה? כן, יש יהודים שמנותקים באמת מהארץ, לצערנו. לא מבינים את הערך של ארץ ישראל. כן. אבל רובם, בלב היהודי, תמיד יש את הניצות הזה שרוצה באמת יום אחד להיות בארץ. נכון? אז זהו. אז הנוחיות הייתה קצת באוכרנו. בגלל הנוחיות בספרד, שכחו מארץ ישראל, שכחו ממה היא יהדות, והתחילו קצת יותר להתקרב לתרבות של המדינה איפה שהם היו, בין אם זה בספרד, בין אם זה באמריקה. אז הנוחיות, עד כמה שהיא... היא טובה, היא גם כן מסוכנת. ולכן זה קצת השכיח מהם את התורה, וזה מה שגרם שהעם היהודי יתרחק לאט לאט מהמסורת. אז השאלה היא, היום, מה עלינו לעשות כדי להתמודד או להילחם נגד העוינות הזאת? זאת אומרת, נגד כל הסבל, נגד כל הקושי שיש לנו באמת מאומות העולם, מהצרות ומהרדיפות, מה עלינו לעשות? עכשיו, בא אחד ואומר, בוא נקים גדר, חומה, כדי שהמחבלים לא יעברו. בא אחד ואומר, בוא נחזיר להם את גוש קטיף. בא אחד ואומר, לא, נחזיר להם גם את רמת הגולן. לא, גם כן חצי מירושלים ניתן להם. על מה הם מדברים בכלל? זה יפתור את הבעיה? זה לא יפתור את הבעיה. ואני אגיד לכם למה. עם כל הסיבה שעד עכשיו אמרנו, שכל האיבה, שהשנאה של הרדיפות בצרות, זה מהקדוש ברוך הוא משמיים, אתם חושבים שזה יעזור לנו? בכלל לא. טעו הציונים הראשונים שברחו מאירופה מהגטאות כדי למצוא להם מקום. זה מה שהם עשו, הם רצו לברוח מהשנאה, מהאנטישמיות. בואו נמצא מקום בארצנו, ארץ מולדתנו, ציון, וזהו, נפתור אחד ותמיד את הבעיה. הגויים לא רוצים אותנו שם. ומה קרה להם? התאכזבו, גם פה לא רוצים אותנו בארץ. עכשיו יש לנו בעיות עם הערבים. מה שלא יהיה היהודי, לאן שלא יברח, גם אם הוא יברח לאוגנדה, כמו שהיו כאלה שרצו, גם שם היו רוצים אותם מקושים. איפה שלא יהיה בעולם, אם זה מה שמגיע מלמעלה... אז מה דינות? לא, לא, נגיע. לא, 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 חס ושלום, לא. אבל מה שהוא ינסה לעשות, לברוח מזה, הוא לא מסוגל. אם זה מה שמגיע לו, המקל תמיד ידוף אחריו. ההשכלה, תנועת ההשכלה, הרפורמים, ניסו לברוח מאנטישמיות, איך?
שינו את הבגדים שלהם, התחילו לדבר בגרמנית, הורידו את הכיפה, התחילו להתחתן איתם, זה לא עזר להם. בא היטלר וקלקל להם את כל התוכנית. הוא חיפש בסבתא של הסבתא, אם היא הייתה יהודייה, היה מספיק בשביל לשלוח את היהודי הזה למחנות השמדה. כלומר, כל מה שהם חשבו לפתור על ידי התקרבות לגוי, בואו נבטל את המצווה הזאת, בואו נוריד את הכיפה, בואו לא נבליט את היהדות שלנו, הם רואים שזה לא עזר, כי זאת לא הסיבה. זאת לא הסיבה. הסיבה היא כי עזבנו את התורה, כי לא קיימנו את המצוות, משהו לא בסדר איתנו. אז לכן הקדוש ברוך הוא מביא את האויב, והאויב הזה מזכיר לנו, מה הנאצים הזכירו לנו? אסור לכם להתחתן איתנו. היטלר משהו, הוא בעצמו היה חייב לחוקק חוק, חוקי נורנברג, שיהודי לא יכול להתחתן עם ארי, אתני. לא יודע אם שמעתם על זה, ב-1933 אני חושב. כן? לא יכול. הוא צריך להגיד לנו את זה. חומייני באיראן היה צריך להגיד ליהודים, אתם סוגרים את החנויות שלכם בשבת. זה השבת שלכם. הוא צריך להזכיר לנו. הוא צריך להזכיר לנו. אבל ככה זה היה. אז הגוי צריך להזכיר ליהודי מיהו ומה הוא. ולכן כל מה שאנחנו מנסים לעשות, זה לא יעזור שום דבר. אלא אם כן, נפתור באמת את הבעיה. הבעיה המקורית, היסודית, זה שהעם היהודי התנתק מהתורה ומצוות. וזה לכן זה קורה לנו, ואנשים לא מבינים את זה. את מי מאשימים את המנהיגות? אי אפשר להאשים את המנהיגות, מדוע לא? כי הם נציגים של אותו עם. הלא הם באים מתוך העם הזה. זה לא, זה, המנהיגות הם אותו, אותם אנשים. מה, יש לנו רק אולמרט אחד? יש לנו הרבה אולמרטים כמוהו, שחושבים כמוהו, אבל הם לא חושבים נכון. כלומר, מה שאתה דרשת, כן. בישראל תהפוך לטליבן יהודי, לפטר את העם. אבל למה טליבן? טליבן זה לא שייך ליהדות. טליבן זה לא יהדות. מה? טליבן זה לא יהדות. יהדות יש לנו... כל אחד... היהדות, יש לנו תורה. ובתורה, הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו. אנחנו קיבלנו על עצמנו להיות חברים בקלוב הזה, שנקרא יהדות, שנקרא עם ישראל. אם אתה רוצה להיות חבר, אתה נשבע את האמונים, התחייבת, אמרת נעשה ונשמע עליך ועל הילדים ועל הנכדים שלך, אז תקיים. תקיים, אם לא, אני חייב להזכיר לך שאתה לא בסדר. איך אני אזכיר לך? אני כבר לא מדבר איתך ישירות, אין פאקס, אין אימייל מלמעלה. איך אני אודיע לך, נכון? לא סובל המעט. כן, כן. נקרא לו טוב. נכון, כן. בגלל הרוב. עוד פעם, שמה? לא סובל המעט הטוב, בגלל הרוב הרע. אנחנו... כן. כל ישראל ערבים, זה לזה. אנחנו באותה עונייה. כן, נכון. כן. ולפחים רוצים. כן. עכשיו, מי שיש לו אפשרות לקרוא מה שהחמאס כתב ב... איך הם קוראים לזה? באמנה שלהם, אז שם השייך יאסין בעצמו אומר, אין לנו שום טענה נגד היהדות, נגד הדתיים. רק נגד הציונים, החילונים. אתם העם הנבחר, הייתם יכולים באמת להיות אור לגויים, הוא אומר את זה במילים אחרות. אבל מדוע קרה לכם מה שקרה לכם? כי הקדוש ברוך הוא כועס עליכם. הוא בעצמו, ערבי אומר את זה. הוא ערבי בעצמו אומר את זה. וזה מפחיד, הוא צריך להזכיר לנו. לא, אבל זה הכל פוליטיקה. זה מה שהם לא רוצים שנהיה שם, זאת לא סיבה, זאת לא הסיבה האמיתית. ההתנגדות שלהם נובע מכך שאנחנו חילונים. זאת אומרת, שאנחנו לא הולכים לפי התורה. היום זה לא נראה כזה. היום זה נראה שזה הכל בגלל שטחים שכבשנו, בכל מיני סיבות אחרות. לא היו מפריעים לנו. לא היו מפריעים לנו. וזה קשה לנו לקלוט את זה, כי אנחנו כל כך התרגלנו לכל מה שאנחנו שומעים בסיסמאות, שאנחנו נזרוק אתכם לים, כי אתם... תחזרו לאירופה ובאתם ולקחתם מאיתנו את האדמות. התרגלנו לסיסמאות האלה ואנחנו לא מבינים שהבעיה העיקרית זאת לא זה, זה לא השטחים. כי מה הפריע להם לפני שכבשנו את השטחים ב-48? מה הפריע להם אז? גם לפני 48. נכון? מה היה ביפו לפני 48, נכון? נכון, נכון. אז אנחנו כבר מיד רואים שזה לא שטחים. מה היה בחברון, בתרפת? נכון? אבל לא, גם אם הם... רק רגע, ומה היה בתימן ובכל מיני מקומות שהיהודים סבלו? גם שם כבשנו להם שטחים? אז מדוע הם שונאים אותם שם? מה עשינו להם שם? כלום. כן. אני קראתי שהיום, הוא לא שונא את היהודים.
נכון. הוא שונא את היהודים. כן. ולמה? כי הוא יודע שהוא שונא מהם. הוא רואה אותם משתרים, הוא לא מזיז לו. לא מפריע. היהודי החילוני לבש כמוהו. כן. הוא לוקח לו את העבודה, אותו עושה. כן. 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 והיו פוגרומים. אני מגיע לזה. אני מגיע לזה. זה משהו אחר. נכון, זה הנושא של הערב, מדוע סבל העם היהודי, ורק באופן כללי ובפשטות הסברתי שהמכנה המשותף לכל הסבל זה שאנחנו לא מקיימים את המצוות, כי התורה אומרת לנו את זה מראש, כך יהיה וכך היה. כן. נכון, ובשואה גם כן היו דתיים. כן. אבל מה? רק רגע. לא, אבל את עושה פה סלקציה. כלומר שרק הדתיים בסדר לא יקרה להם כלום, ורק לחילונים יקרה. השם לא רוצה, אין דבר כזה. די, שאנחנו תמיד היינו זרים, ונים או דתיים, תמיד פגעו בנו. כן, אבל... בארץ ישראל. לא, לא רק בארץ ישראל, בכל העולם. לא רק בארץ ישראל, בכל העולם. בשבילהם, אנחנו זרים בישראל גם. זה הנושא של הערב. מדוע פגעו בנו? מדוע עשו לנו צור? מדוע נרדפנו? מדוע סבלנו כל כך הרבה? כי תמיד היינו עתרים. כי תמיד לא היינו בסדר. התורה אומרת את זה. אם תהיו בסדר, הכל יהיה בסדר. אם לא תהיו בסדר, אתם תדעו מיד שלא בסדר. בגשם, במזג אוויר, במצב הביטחוני, בכלכלה. המצב הביטחוני אין הכוונה רק במלחמות בארץ, אלא גם בגולה. ירדפו אתכם, יעשו עליהם, נכון? יתבחל יהוד, או באירופה אמרו משהו אחר, נכון? סך הכל, מה היה חסר? שהאפיפיור, שהכומר, שזה שבכנסייה יטיף לזה, או הקאדי, נכון? או השייח, נכון? כי למעשה היה לנו גם יחסים טובים עם הישמעאלים, עם הערבים. תלוי באיזה תקופה, באיזה מקום, אבל אם קם איזה אחד ששונא יהודים, נכון? כי בגלל איזה חלום שהיה לו, נכון? אותו בוקר הוא החליט, מי יודע? זה הכל מהשמיים, זה לא, אין מקריות. אם אחד קם נגדנו, שר וצורר כמו אמן הרשע, ולזה אני מגיע, זה סימן מהשמיים, זה לא סתם, זה לא סתם מתחשק לו. שוב, אני לא, עכשיו לא רוצה לדבר פה על כל התופעה שנקראת אנטישמיות, כי זו הרצאה בפני עצמה. אנטישמיות, יש לה כמה סיבות. היום לא דיברנו רק על אנטישמיות, על שנאה, דיברנו על הסבל, שבאמת סבלנו ונרצחנו, נכון, וכדומה, וזה הכל מהשמיים. זה לא מקרה. אז זה מה שאני רוצה פה להדגיש, וזה חשוב מאוד. יהודי צריך תמיד להתחזק בנקודה הזאת, כי הכל בהשגחה. אני אספר לכם סיפור בקצרה, ואתם תבינו אולי את זה. שמעתם על פלייטו? פלייטו, פלטו, אפלטון. בתקופת בית ראשון, לקראת הסוף, זאת אומרת, הבית נחרב, וזה מאוד מתאים כי אתמול, רק אתמול היה תשעה באב. פלייטו נפגש עם ירמיהו נביא, ירמיהו בוכה, כולם הולכים לגלות, גלות בבל. פלייטו מבקש את ירמיהו, ירמיהו, למה אתה בוכה על אבנים? אבנים, הכל שרוף, מה יש לבכות על אבנים? אז הוא, כמו יהודי טיפוסי, אמר לו, יש לי שאלה אליך. היו לך פעם שאלות קשות בפילוסופיה, שאין לך תשובה, לא קיבלת מעולם תשובה? הוא אומר, כן, תשאל אותם. תשאל מה שבא לך, תשאל אותי. אז הוא באמת שאל אותו את כל השאלות, וקיבל תשובות על כל השאלות הקשות שלו. אז פלייטו היה נדהם, מאיפה אתה יודע כל זה? הוא אומר, מהאבנים. מאותם האבנים שאתה אומר, שמה אני בוכה, מאותו מקום, בית המקדש, ששעבור רוח הקודש, ההשראה, השכינה, משם קיבלתי את כל הידע הזה. עכשיו, יש לי עוד שאלה. שאלה שנייה, טוב, הכל נחרב, למה לבכות עכשיו? ולמה להצטער? אין אפשרות פה לתקן. תמשיך הלאה לחיות. משום מה לך עכשיו להתאבל וכל כך הרבה להצטער על דבר שכבר היה. אליפת מת, כמו שאומרים בערבית, נכון? זהו, עבר, מת. נכון? אז מה? על השאלה הזאת אני לא יכול לתת לך תשובה, כי אתה לעולם לא תבין אותי. מה הוא התכוון לומר שאתה לעולם לא תבין אותי? יווני כמו פלייטו לא היה מסוגל להבין שלבן אדם בעולם הזה יכול להיות קשר עם האלוקים. כי האמת היא, למה אנחנו מצטערים? מה התשובה האמיתית? אנחנו מצטערים כי אין לנו את האפשרות עכשיו לגשת לאותו בית ולהתפלל וליצור קשר כמו שהיה לנו פעם. יווני כמו פלייטו לא היה מסוגל להבין, כי הוא האמין, ובזמן, בדור שלו עוד האמינו יוונים, שיש בורא לעולם, לפחות חלק מהם האמינו שיש דבר כזה, שזה לא מפץ גדול וזה לא קרה מעצמו, יש בורא לעולם, אבל אותו בורא לא מתערב במה שנעשה פה למטה, עזב את השטח, לא מתערב, לכן יש צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, בכלל, לכן הוא לא, כי הוא לא מתערב.
היווני לא היה מסוגל להבין שלאדם יש יכולת ליצור קשר עם אלוקים דרך התפילה. הוא יכול לבקש ממנו והוא שומע לו. דבר כזה זה היה יותר מדי, חידוש יותר גדול מדי, יותר גדול מדי ליוונים. ולכן הוא אמר לו, אני מעדיף לא לתת לך תשובה, לעולם לא תבין אותי. אבל הבנתם, יש קשר לאלוקים הזה עם מה שנעשה פה למטה, על ידי השגחה שלו, אבל לא כל יהודי מבין את זה. זה יש מה שנקרא ביטחון, ודיברנו על זה, לא ביטחון מדיני, אלא ביטחון בהשם. יש אמונה שאנחנו מאמינים, יש ביטחון. אני מאמין באמונה של משהו, באמת ברא את העולם והוא קיים, ואני בוטח ושומח עליו שהוא מזווק זיווגים. הוא מפגיש, הוא מפרנס. יש לי עסק, האם אני צריך לדאוג שזה שפותח ממולי, עוד עסק דומה, בדיוק, ייקח לי את הפרנסה? מי שאין לו ביטחון בשם, דואג. הוא אומר, איך זה יכול להיות? אני לא אתן לו, אני אתבע אותו, אני אקח אותו לבית דין, בית משפט. הוא לא יכול לישון, מרוב שהוא ככה מודאג. מה אתה מודאג? פרנסה זה מן השמיים. מי שמודאג זה מראה שאין לו ביטחון, שיש משגיח בעולם הזה. עכשיו, הביטחון הזה קצת סבל, אני מודה, מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא מראה מיד ניסים על המקום. זה לוקח זמן עד שהדברים מסתדרים. אתן לכם עוד דוגמה, שלוקח זמן עד שהדברים מסתדרים. ראובן ושמעון הלכו לבית משפט. ראובן תובע את שמעון על $1,000. ובאמת, זה לא מגיע לו. והשופטים האמינו לו והוציאו משמעון $1,000. אומרת התורה, תזכור שהמשפט ללוקים הוא. You do your best. תעשה כמיטב יכולתך לשפוט דין צדק. אין לדיין אלא מה שעיניו רואות. הוא לא יכול לראות את כל התמונה. הוא סומך על עדים. הוא סומך על מסמכים, אולי מזויפים. כמה הדיין לא יכול לדעת 100%. אומרת התורה, דיינים, do your best, כי המשפט ללוקים הוא. אם אתם תעשו טעות, אני מסדר את הדברים אחר כך. השמעון הזה לא יפסיד, לא יפסיד $1,000. הוא יקבל את זה במקום אחר. הוא ימצא את זה ברחוב, מישהו ייתן לו. אם לא מגיע לו להפסיד $1,000, אם לא מגיע לו, אז הוא יהיה לו את זה. כל זה דורש ביטחון בהשם. כל זה דורש שהיהודי ילמד את התורה. הבעיה היא שכל אלה שיש להם טענות ותלונות, זה בגלל שלא למדו. מי שלומד את פרשת בחוקותיי, כי תבוא, האזינו, עקב, ניצבים, שם כתוב שהקדוש ברוך הוא מנסה אותנו, לפעמים מקשה עלינו, לפעמים באמת נביא עלינו כל מיני קשיים, וזה כל בגלל שיש בו איזו סיבה. יש דבר שהוא רוצה מאיתן, זה לא סתם. אבל אנחנו לא רגילים לזה, אנחנו חושבים שאנחנו אחראים על כל דבר שקורה בעולם. ההוא, הנאצי ההוא, הוא זה שהחליט, הוא הפושע, הוא יישרף בגיהנום. הוא יישרף באמת בגיהנום על מה שהוא עשה, אבל הוא לא החליט. ונגיד שהוא החליט שהוא יצליח, זה לא תלוי בו. כי מה עושה הקדוש ברוך הוא? ראובן, כתוב כך בזוהר, ראובן רצח את שמעון בגלגול קודם. לא היו עדויות. לא היו עדויות. אז מכיוון שלא היו עדים, אז ראובן הזה חי את חייו עד 120 והלך לעולמו. הגיע לשמיים, זה לא פייר. דרך אגב, מדוע הוא חי עד 120? כי היו לו זכויות, הוא היה נותן הרבה צדקות, וזה חיסה על האבון שלו. יש מעשים, זכויות, ששומרים על האדם. אז לכן הוא לא מת, או מסיבות אחרות. טוב, מגיע למעלה יש צדק. אומר, ראובן, אתה חוזר לעולם הזה, לגלגול הבא. בגלגול הבא, העונש שלך, הכפרה שלך, זה שאתה תמות. אתה תמות. איך תמות? איזה עבריין אחד יתפוס אותך באיזשהו מקום וירוג אותך. איך זה יקרה? אז כתוב בספרים שהקדוש ברוך הוא מפגיש ביניהם. את מי הוא לוקח כדי להרוג אותו? את מי הוא ייקח? שימון. ייקח את שמעון, ייקח מישהו, לא משנה. את הרוצח הזה שירוג את ראובן, לא אומרים לו לך להרוג. הוא בעצמו רוצה להרוג. הוא בעצמו רוצח. ואם הוא יתפוס בן אדם ברגע הלא נכון, באיזה מקום חשוך ואין עדים, הוא יעשה את מעשיו. מדוע יש כאלה שלא עוברים עבירה, אתם יודעים למה? או מתביישים, או מפחדים מהכלא, או מפחדים מהרפורט, מהמשטרה. אם לא היה משטרה, ולא היה צבא, ולא היה בית משפט, מה היה קורה פה במקום הזה? מה זה? אנרכיה. אנרכיה. אז לכן, תדעו לכם שהיה יכול להיות יותר גרוע אם לא היה בית משפט. האדם לעצמו הוא יכול להיות עבריין בקלי קלות. לא מוצא חן בעינם מה שהשכן שלו עושה, גם ככה, גם עם משטרה. כמה סיפורים שמענו שקם וירה ועשה מה שעשה, נכון? שומעים כל יום שומעים סיפורים על שכנים שרבו, נכון? ואם לא היה בית משפט ולא היה מערכת, נכון? אוי ובוי, אנרכיה. אז לכן,
אותו זה שרוצח את, את ראובן שמגיע לו, הוא לא החליט בעצמו, לא שנחו אותו, הוא רוצח. יש לו בחירה חופשית. אם הוא יראה אותו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו. וככה הוא מקבל את הכפרה שלו, והוא יבוא על עונשו. למה יבוא על עונשו? הקדוש ברוך הוא, אתה רצית שהוא יעשה את זה. אני רציתי, אבל לא הסכמתי אם הוא יעשה. אם הוא לא היה עושה, זה היה יכול להיות דרך מישהו אחר. תמיד יהיה אחד שירצה לעשות את זה. היטלר, מח שמו, רצה לעשות את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, יופי. יש לנו את היטלר, אני צריך עכשיו, יש לי חשבון עם העם היהודי. מי יעשה את העבודה השחורה? היטלר. I volunteer. עכשיו יש לנו וולונטיר אחר, קוראים לו אחמדינג'אד. כן, תיתנו לו, ואף אחד לא יפריע לו, זה מה שהוא יעשה, חס ושלום. אבל ברוך השם מפריעים לו, בינתיים. בינתיים, לא משנה, אבל בינתיים מפריעים לו. אבל אם לא יפריעו לו, יעשה. מה שקורה עכשיו באחרית הימים זה כך. הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר את העם היהודי לתשובה. אז הוא מגביר קצת את הווליום. ולכן יש הרבה צרות. השואה בעצמה, זה מכל מיני סיבות שאנחנו לא יודעים. אבל אחת הסיבות, אין שום ספק, אומרים חכמי הקבלה, שזה הצטברות של עבודות של משך הרבה הרבה זמן. ולפני הגאולה, הקדוש ברוך הוא חייב לחסל את החשבון הזה. אז הוא מביא שואה. אני אמרתי שוב, שיש פה הרבה סיבות שלא ידועות לנו, ודיברנו על כך, כשדיברנו על השואה, מה ידוע הייתה השואה. הרבה סיבות, אנחנו לא יודעים, אבל אין ספק, כי מפי עליון לא תצא הרעות, וכשיש עוול, וכשיש כל כך הרבה רע, ומלחמה וצרות, זה בגלל שהאלוקים אפשר את זה. ופה יש הצטברות של אבונות. אבל כל קורבן? כן, ואני מגיע לזה. ומה החשבון האישי עם כל אלה שבמיוחד הילדים, מיליון ילדים אומרים יש כאלה שאלה אומרים מיליון וחצי, שלא חטו, נכון לא חטו. אבל בואו נחזור אחורה קצת לתח ותח. תח ותת, זה בסימן שאלה הפסוק הזה. זה בסימן שאלה הפסוק הזה. אבות אכלו בוסר? זה בסימן שאלה, הייתכן דבר כזה? מה התשובה? לא, זה לא זה. אנשים משתמשים בפסוק ולא מבינים שהפסוק נאמר בסימן שאלה, הייתכן שאבות יאכלו בוסר ושני בנים תקהנה? זה לא נכון. לא, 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 לא הבנתי. זה משהו אחר. עוד הפעם, נענה על השאלה, שאלה טובה. הפסוק, אבות אכלו בוסר, זה בסימן של הייתכן דבר כזה שהאבות יאכלו בוסר ושני בנים וכן? התשובה היא לא. אלא איש בחטאו ימות. מה עם הנקודה הזאת שאלת? כן, אבל כתוב מצד שני על שלשים ועל רביעים. נכון? אומרים מפרשי התורה, מתי הקדוש ברוך הוא כן מעניש את הילדים? כשמעשה אבותם בידיהם. אם הם ממשיכים באותו דרך, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אתן לכם מה שנתתי לאבותיכם. למרות שזה פעם ראשונה שלכם, זה כבר לא פעם ראשונה, זה כבר פעם שנייה. אז אני חייב להוקיע את זה מאדם שלכם, אני חייב להוציא את זה, אז אני לא יכול להתחיל from scratch אתכם. אני כבר אקח בחשבון, two strikes. זה התחיל עם האבא, ואולי עם הסבא, אני חייב להוציא את זה. למשל, אחד שעבריין, והבן שלו עבריין, יבוא השופט ויגיד, אם אני אתן להם עונש קל, אז גם הנכד יהיה עבריין. זה יהיה מאפיה שלמה, זה לא יפסיק. אני חייב להפסיק את זה. אז לכן עד ארבע דורות לפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח בחשבון גם את מעשי האבא או הסבא, בתנאי שהילדים הם, אותו, הם כמו אבא וסבא. אם הילדים הם טובים, לעולם לא יקבלו את העונש של אבא וסבא. בגלל מה שאת אמרת, לא ייתכן שאבות אכלו בוסר ושני בנים תקהנה. זה שוב, שם זה סימן שאלה. הייתכן? לא, זה לא ייתכן. ואם כן, זה אלא בגלל שהילדים בעצמם הם לא בסדר. ואז הם מקבלים מעשי אבותם. אז עכשיו, יש, בוא, יש, כן. יש נכזי. כן. יש נכשב. נכון. כשהוא לקח את מנעמן, את הפנות, כן. לא צריך לזה, נעמן לא חזר בתשובה. נכון. הילדים שלא חזרו. כן. חזר, אבל לא חזר. אז נשאר מישהו, ואמר לו שבני ילדים שלך, כן, אומרים שכן. על גחזי אתה מתכוון. אה? על גחזי. גחזי. טוב, גחזי זה כבר סיפור אחר. כן. זה כבר סיפור אחר. בואו רק, אני רוצה עוד כמה נקודות לעבור עליהם. על החשבון האישי. כן, כן. החשבון האישי. מה קרה בתח ותת? בשנת תח ותת, 1648-1649, לפי הספירה הנוצרית. היה פוגרומים בפולניה ובאוקראינה, ונהרגו 300 אלף יהודים, נהרסו 300 קהילות יהודיות. על ידי חמניצקי, מה שמו,
לחברים שלו. מי ששמע, האשכנזים בדרך כלל יותר מודעים לכך. אז היה אחד המקובלים הגדולים מאוד שבדור, שמשון מאוסטרופולה, לא יודע אם הוא בעצמו אמר את זה או מישהו אחר אמר את זה. מה קרה פה? מה פתאום באו כאלה קוזאקים כאלה, כאלה אכזרים אנשים, הלוא הם כולם היו עיקרים, אנשים ממש פשוט, בכלל לא צבא מאורגן, והשתוללו, ורצחו יהודים בגלל שבא להם לרצוח יהודים. מה למדנו עד עכשיו שאין מקריות, הכל בהשגחה, אז הוא רצה לדעת מה, אבל מה, אז מה החשבון פה? אנחנו, לצערנו, אין לנו את האפשרות לשאול שאלות כאלה. תגיד לי, שמה נהרג החייל הזה בלבנון? מה הוא עשה? אין לנו אפשרות לשאול שאלות כאלה. הוא היה מקובל גדול. 300 אלף יהודים זה לא אחד. 300 אלף. מה הסיבה? מכל אלה שנהרגו בתח ותת, הם היו בדור של האינקוויזיט. אז הם לא מסרו את נפשם על קידוש השם. או שהתנצרו, או שעשו מעשה להתחמק מכל זה, והם היו צריכים למסור את נפשם לקידוש השם. היו צדיקים, היו בסדר, שמרו שבת, אכלו כשר, אבל היה להם פגם, פגם גדול מאוד שלא מסרו את נפשם לקידוש השם, והיו חייבים בזה, ולכן התיקון שלהם זה לחזור, כמה זמן זה היה מהאינקוויזיציה, נגיד, כמעט 200 שנה, נכון? מאוחר יותר, חזו, ואז מסרו את נפשם לקידוש השם. זאת התשובה שהוא קיבל מהשמיים. אין לנו שלא תמיד לקבל תשובות מן השמיים, אבל פעם היה אחד רב גדול מאוד בצרפת. שמעתם, היה בצרפת מקרה מזעזע מאוד לפני, לא זוכר כמה שנים, זה היה 800 שנה, ששרפו את התלמוד בקרונות, שמו בעגלות מילות, בעגלות כל מיני ספרים ושרפו אותם. גזירה נוראה מאוד, לשרוף את כל התורה. אז היה אחד שעשה מה שנקרא שאלת חלום. יש אפשרות גם היום, מי שיודע לעשות את זה, לשאול שאלה, ובלילה הוא יקבל את התשובה בחלום. יש אפשרות כזאת, מי שיודע איך לעשות את זה יכול לקבל תשובה מן השמיים בחלום. אז הרב הזה מקובל עשה שאלת חלום וקיבל תשובה. שזלזלתם בתורה, ויש מי שאמר לי, אני לא יודע עד כמה זה מדויק, שהיו רבנים ששרפו את ספרי הרמב״ם בצרפת. לא האמינו למה שהוא אמר, והוא אמר דברים שלא הוכיח אותם ומאוד כעסו עליו, אז יכול להיות שגם בגלל זה כעסו על הקהילה שם. איך שלא יהיה, המלך השתגע יום אחד וקם, וגזר, לשרוף. זה לא קורה סתם. מדוע שיגיד דבר כזה? מה פתאום עכשיו? היום לא גוזרים כאלה גזרות, נכון? ברוך השם שלא. אז יש פה חשבון מלמעלה. אז החשבון של השואה, זה גם כן חשבון שקשור למה לגלגולים של כל מיני נשמות שחזרו. ילדים הלא לא חטאו, ואנחנו יודעים מהזוהר, שכל ילד מתחת לגיל בר מצווה שהולך, זה בוודאי גלגול קודם, כי הוא לא חטא. ואם זה הכל בגלל אבונות, אז מה הסיבה פה? זה תמיד גלגול. עד לפני שהפיסו את הזוהר, אנשים לא ידעו שיש דבר כזה שנקרא גלגול. היה להם הרבה יותר קשה המושג הזה, ילד הולך, מה פתאום? כשקיבלו את הזוהר וקיבלו את כל ספרי הקבלה שמדברים על הנושא הזה של גלגול נשמות, אז הבינו, רק רגע, יש פה חשבון ארוך, שעוד חיים קודמים. ואז יש פה עניין של תיקון, ואז הדברים יותר מסתדרים. גם אז לא נבין את הכל, אנחנו יודעים רק שיש פה חשבון. זה חייבים לדעת שיש חשבון, שזה לא סתם מקרה. אבל בואו ניגע בנקודה הבאה. עם ישראל, בעזרת השם, עתיד לחזור בתשובה. כך כתוב. עם ישראל, בעזרת השם, מתעורר, ואנחנו רואים את תנועת התשובה היום, ברוך השם, צוברת תאוצה. ממש קרוב למיליון יהודים חזרו בתשובה, כך אומרים. אבל יהיו כאלה שלא יחזרו. אז הקדוש ברוך הוא חייב להגביר להם את הווליום ברגעים האחרונים. וכתוב שמה הוא יעשה כדי להגביר את הווליום, הוא מעמיד עליהם, מעמיד עליהם מלך שהגזרות שלו קשות כמו של הגזרות של המן הרשע. כמו גזרותיו של המן הרשע. ואז הם מקבלים פחד והם חוזרים. לכן כתוב במדרש שהסרת טבעת של החשברוש, מה הכוונה הסרת הטבעת של החשברוש? ברגע שהוא מינה את המן, נכון? ונתן לו את הטבעת, הסרת טבעתו של אחשוורוש החזירה יהודים בתשובה יותר מכל הדרשות של הנביאים. כל התוכחה של הנביאים, כל כמה שהם כעסו וצעקו עליהם, לא עזר כמו אותו רגע שאחשוורוש הוריד את הטבעת ונתן את התפקיד הזה לאמן. בא אמן ואיים עליהם, כולם התעוררו בתשובה, כולם צמו שלושה ימים. כלומר, מה זה? היה להם גם מדריך טוב, נכון. אז לכן, לכן לפני הגאולה הקדוש ברוך הוא לפעמים, אם בלית ברירה, אם יהיה צורך, צריך להגביר את הווליום כדי להורד את כל אלה שעדיין לא חשבו על כך. אז עכשיו, מה עושים? תדעו לכם שלמרות שאמרתי, וזה נכון, שהכל מלמעלה, ונכון שהמנהיגות הם בסך הכל נציגים של העם, והם בסך הכל לא יותר טובים,
ואנחנו לא יכולים להאשים אותם, נכון? ככה אמרנו שזה מעשה, זה אותה, זה אותו עם. למעשה, בכל זאת, עלינו למחות. מי שלא מוחה כשרואה דבר לא טוב, זה סימן שהוא מודה ומסכים עם מה שקורה. אז גם נכון שיש לנו מנהיגות, והמנהיגות זה חלק מהעם, ולא יעזור שום דבר עם הראש שלהם בחול, לא יעזור שום דבר. הדרך להילחם איתם זה על ידי שמוחים, חייבים למחות נגדם, כי מי שלא מוחה, מוכיח שהוא מסכים, והוא חלק מזה, והוא גם כן עלול להיסחף. אם האדם לא מתנגד ולא צועק ובוכה על זה, אולי הוא ייסחף לזה. אז לכן רואים דבר שנקרא מצד התאווה, אני קורא לזה תועבה או הגאווה בירושלים, זה צריך באמת לזעזע אותנו, וצריך באמת למחות נגד זה ולהתנגד לזה, כי מי שלא מתנגד לזה, למעשה מסכים שהתומעה תחלחל בתוך רחובות ירושלים. וזה באמת מראה שהוא לגמרי מנותק מהיהדות, וזה באמת כואב מאוד לראות שיהודים כל כך נסחפו לזה, וזה לא אשמתם, אני לא מאשים אותם, כי היום זה התרבות של הגויים שגוררת אותם, מושכת אותם, להאמין לזה ולרצות את זה, אבל היהודי בתוך ליבו ונשמתו לא מאמין לזה ולא רוצה את זה. אבל מה נעשה? אז אנחנו חייבים לעזור להם. איך עוזרים להם? מוחים, לא לזרוק עליהם אבנים, אנחנו לא טליבן. לא זורקים עליהם אבנים, אבל צריך למחות וצריך להסביר וצריך לעזור ובאמת לרחם על כולם. אבל מי שלא מוחה, זה כבר מסוכן. האם זה יעזור? לא תמיד. למחות זה לא תמיד עוזר. כי יש פה אנשים הם עקשנים, היהודי הוא עם כשעורף. יש לנו ממשלה של ערב רב, שבאמת קשה לנו להתמודד איתם. אבל מה? אין דרך אחרת להילחם נגדם, אלא עם התורה. כי אני אגיד לכם למה. מה שקורה פה זה שאנשים חושבים, והיו הרבה שחשבו ככה, שדרך הפגנות ודרך פרסומות ודרך מאמרים אי אפשר לנצח בעיתונות. זה לא נכון, זה צריך לעשות את זה, אבל הדרך הטובה והחזקה ביותר זה כמה שיותר להדגיש את הנושא של התשובה. כי מה שידחה את החושך זה אור. פה מדובר על חושך, אנשים חושך להם בעיניים, ממש חושך, הם לא רואים את האמת. ואם אנחנו נתנגד ונצא ברחובות נמחות, אנחנו נגד גוש קטיף וכל הדברים האלה, זה לא יעזור. כי אם זה גזירה מלמעלה, אם זה עונש משמיים שמגיע לנו חלילה וחס לוותר על דברים כמו גוש קטיף, או שחלילה וחס מגיע לנו לסבול ולעשות פשלות במלחמת לבנון השנייה, אז כי אז כל מיני השמיים, לא יעזור שום דבר, תחליף את ראש ממשלה, תשים שר הגנה אחרת, זה לא יעזור לך שום דבר. למה? כי זה מן השמיים. מה כן יעזור? לא הפגנות ולא החלפת השלטון, אלא רק על ידי שאנחנו נקרב אותם. נחזיר אותם בתשובה, אז האור ידחה את החושך. אנשים חושבים שההפגנות זה מה שיעזור. חומה תעזור, תוותר תעזור. זה לא יעזור, כי אם זה עונש מן השמיים, אז חייבים למצוא את התרופה הנכונה. התרופה הנכונה זה להחזיר את העם היהודי למקור. הנה, זה קרה לכם בגלל שהתרחקתם. תתקרבו בחזרה, וזה לא יקרה לכם. עכשיו, אני לא אומר שהכל ייעלם, כל הבעיות ייעלמו, אם אנחנו נחזור בתשובה, כי לחזור בתשובה אין הכוונה שרק שומרים שבת. אסור שתהיה שנאת חינם ולשון הרע, וזאת הבעיה של הדתיים. גם דתיים יש להם בעיות. מחלוקות, הפליות, שנאת חינם, לשון הרע. ייתכן ואין רצח, ייתכן ואין גנבות. לא יודע, גם גנבות יש לצערנו ביניהם, נכון? זה לא מספיק. כשאני מדבר על חזרה בתשובה, אני לא מדבר לחילוני, אני מדבר גם לדתיים. גם הם צריכים להתחזק, גם הם צריכים ללמוד תורה, גם הם צריכים להתגבר על היצר שלהם. גם להם יש בעיות. הכוונה פה להחזיר את כל העם לחיק היהדות, גם את הדתיים. אני רק רוצה לסיים, שתדעו לכם, וזה דבר מדהים, שבכל הדורות, גם בתופת, גם בגיהנום, בין אם זה היה בשואה, בין אם זה היה במלחמת יום הכיפורים, איפה שלא יהיה, תמיד היו ניסים, נכון? גם כשהיו לנו צרות, דיברנו על צרות, דיברנו על קשיים, דיברנו על סבל נורא ויום, אתם יודעים כמה ניסים היו במשך כל הדורות? גם בגיהנום. מה זה אומר? מה הניסים אומרים לנו? שלמרות הכל, הקדוש ברוך הוא לא עזב אותנו ולא נטש אותנו. זה מה שזה אומר. למה? כי חלק השם עמו יעקב חבל נחלתו. אנחנו הילדים שלו, ובעזרת השם תמיד נהיה הילדים שלו. תמיד שומר עלינו. הנה לא ינו ולא ישן שומר ישראל. הניסים הגלויים שיש למרות כל המלחמות ולמרות כל האבדות מוכיחים בלי שום ספק שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, וכל מה שהוא עושה זה רק בגלל שהוא אוהב אותנו. אנחנו תמיד היינו ילדים שלו ותמיד נמשיך להיות הילדים שלו. תודה רבה.